מה שאתה רוצה עכשיו. שלי. עכשיו שלך, נהפך לי כמו שלך. חמץ שלי. אני לא יכול להיכנס לבית שלך. אבל זה הבית שלי. אבל אם אתה תתקשר, תגיד לו, שמע, שכחתי אצלך קופסת ביסקוויטים. יכול להביא לי אותו העיר כבר? לא היה טלפון. תקתק לו בדלת. אם הייתי לדבר אליך ערב פסח, בסדר, אבל אם הפסח הוא לא יביא לו אותם, גם הוא לא יביא לו. אתה מכניס לבדוק שזה חמיץ, אז אסור. אבל אנחנו מדברים סתם, עכשיו, נניח שזה לא היה חמיץ. לא, זה היה חמיץ, לא. סתם שכחתי אצלך חפץ בבית, אני יכול להיכנס לבית של הסוחר לקחת את זה? לבקש. לא? לא. מה לא? אני מצלצל. אני לא יכול, אני לא מכנס, אני מצלצל אליך. תן לי בבקשה. אז זה שלי, זה לא שזה הפקר. זה לא כמו שזה... זה שלי, אבל זה כמו אם אני שוכח בבית. אז זה כמו שאתה שמת את החפץ באיזה מקום, נעלת את הדלת ולא מצאת את האוטו, לא מוצא מפתח. אין לך עכשיו אפשרות להיכנס. מה זה משנה אם זה בגלל שמישהו גר שם, או בגלל שהחליפו צילינדר? מה זה קשור? אתה לא יכול להיכנס עכשיו לשם. הוא גם לא רואה את זה, אז הוא נגיע לבצים גדולים. זה לא, מה שאתה לא רואה זה לא אומר שזה לא ברשותך. זה שלך. הרי שהוא הזכיר את זה, זה לא ברשותך. הוא נמצא במקום אחר. הוא לא נמצא אצלו. הוא לא נמצא ברשותו. הרי שהוא הזכיר את הבית. כמו המדוזה, הוא שומר, המדוזה שומרת עליך. הבית שלו מזכיר. הסוחר צריך להזכיר, עושים מדוזה. הוא רוצה שעד שיהיה לו בית מיומקים מחמש, הוא רוצה הכל, אז הוא עלה בדיקה, מה אכפת לו שהוא מזכיר? אני הזכרתי לו, הלכתי, הוא עושה את הכסף הלכתי, זה מה שאתה רוצה לעשות. כן, סוחר, אולי. וגם בהמשך. כן, יש לך חובה בנכסים ובנבדוק. אין לי עכשיו, אף אחד לא סובב את הבית, אתה לא רוצה בין סוחר. חובה לך. אתה עושה את הדברים. התוספות אומרים ככה, התוספות אומרים, כיוון שהחמץ שייך למזכיר, והמזכיר הרי בליל י"ד כבר, כשמגיע צאת הכוכבים של ליל י"ד, הוא כבר התחייב לבדוק את החמץ. בליל י"ד, מי התחייב לבדוק את החמץ? המזכיר. המזכיר, עוד לפני שהסוחר נכנס, על מי חלה חובת הבדיקה? המזכיר. אז נכון. אז לכאורה, אנחנו מדברים כאן על זה שמזכיר בית בליל י"ד. בדקה הזאת של צאת הכוכבים, חובת הבדיקה הייתה על המזכיר. אז הוא מזכיר לי. אבל בבית שלו, איפה לא? לא, עוד לא הזכיר את זה. יש לו לבית. שעה אחרי זה, שעתיים אחרי זה. הוא בא, עושה חתימת חוזה. הם עשו עסקה שבי"ד בערב הבית עובר להיות שלו. אז אין לו את הטעם הזה. אפשר גם לזה. אז הסוחר, אם העסקה נעשתה לפני כן, בליל י"ד המפתחות היו אצל הסוחר, אז רק הסוחר חייב, אין שאלה. אבל השאלה היא פה, כשבליל י"ד היה איזה זמן מסוים שהמזכיר היה חייב לבדוק, ואחרי זה, שעה, שמונה, תשע, עשר, הוא בא ואומר, זה אני מזכיר לך את הבית, כך. רגע, לך אתה תשכב על הרצפה עכשיו ותבדוק את החמץ, אני צריך לעשות את החמץ שלך? זה השאלה. מי עושה את הבדיקה? הסוחר והמזכיר? רוצים לבדיקה. שאלה, אם הוא מזכיר לו לפני הזמן, ברור שזה הסוחר. אם בי"ג או בי"ב אני כבר הזכרתי, אז הסוחר צריך לבדוק. אבל החמץ שלי שם, מה זה משנה? אבל חובת הבדיקה על מי חלה? אבל פה הוא נאמן. זה כמו שאמרתם, זה מה שגילי אמר מקודם. נכון שהחמץ הוא שייך למזכיר, לבעל הבית, נכון. אבל מי הולך לגור שם? הסוחר. אבל הוא לא יפתח את זה גם. זה כמו שאני עכשיו סוחר בית, ובא מישהו יגיד לי, כן, אני הזכרתי לך את הבית לפני שנה. אני אגיד לו, תשמע, אתה הזכרת לי את הבית לפני שנה, נכון? אתה צריך לבדוק ככה. מה זה קשור? אני גר שם, אתה גר שם. לפי דעתי, מי שישמע, צימן מפתח. נכון, מי שנמצא המפתח, אבל השאלה היא מתי הוא קיבל את המפתח. הוא קיבל את המפתח בליל י"ד, או שהוא קיבל את המפתח לפני כן? אם הוא קיבל, אנחנו שואלים עכשיו אם הוא קיבל את המפתח בליל י"ד. מה זה בליל? לא, אחרי, שכבר חל חובת הבדיקה על בעל הדירה. גם כשהוא לא יודע אם בעל הדירה עשה בדיקה? לא, אני יודע שהוא לא עשה. אנחנו יודעים שהוא לא עשה. אז גם עליו. אז גם עליו. השאלה על המזכיר. אתה פוסק על המזכיר? למה? לא, איפה כתוב? לא, אני מסתפקת, עוד לא פשטנו.
הרב, זה כמו מי שעכשיו מזכיר בית, אפילו שהבית נקי לי להכל. אני חושב לבית, הוא שותף את הבית. שהמזכיר אין לו כוח לבדוק, הסוחר אין לו כוח לבדוק, כל אחד מפיל את התיק על השני. זה אומר אתה צריך לבדוק, זה אומר אני צריך לבדוק. מה, עדיף לפתוח אמהות כל לילה? מה לעשות? מתי שאתה רואה שהוא ביטל את החמץ במחשבה, אז ככה זה לא... אז מה, אם הוא ביטל את החמץ? אמרנו שהביטול מתבטל ברגע שהוא יראה את זה ויחייב. אנחנו עברנו. אנחנו אמרנו את מה שהתוספות אמרו שם, בדף ב', שלמה צריך לבדוק את החמץ, למה חכמים תקנו בדיקה? כדי שלא יבוא לאכול. נכון? כדי שלא יבוא לאכול. שני טעמים אמרנו. אמרנו רש"י ותוספות. תוספות שם בדף ב' אומרים, למה צריך לבדוק חמץ? כדי שלא יבוא לאכול את החמץ. שלא יעבור בלי או בלי מצב. אבל לפי תוספות, שהסיבה היא פשוט שלא יבוא לאכול. אז מה זה יעזור שהוא מבטל את החמץ? הרי מהתורה מספיק לבטל. מהתורה מספיק שהוא יגיד, כל חמץ שיש ברשותי, בטל ומותר כהפרד הרעה. אבל זה לא יעזור, כי הוא יבוא לאכול. אתם מכירים את הסיפור על יהודי אחד, שהכומר שהגיע אותו שיהיה נוצרי. אז בסדר, אמר לו, אבל תדע לך, אצלנו אסור לאכול בשר. אמר לו, בסדר, אני לא אוכל בשר. שבת אחרי זה, הכומר עובר ליד הבית של היהודי. הוא רואה אותו, שומע ככה מזלגות וזה, עושה בדיקת פתע, ביקור. הוא רואה שהיהודי, בשבתנו על סיר הבשר, לא צלחת של בשר, יושב, טוחן, ג'מה כמו שצריך. אומר לו מה? אתה אומר על החוקים. אומר לו מה? כשאני רציתי להתאסלל, להתנצר, לקחת לי ככה, עשית לי, אתה לא יהודי, אתה נוצרי. אתה לא יהודי, אתה נוצרי. אני לפני שלקחתי את הצלחת בשר, לקחתי קצת מהרוטב, זה לא בשר זה דג, זה לא בשר זה דג, זה לא בשר זה דג, שלוש פעמים ואכלתי. מה, אם אדם אומר, כל חמיר הדיקה ברשותי, אז ולבטיל ולהבקע הפרד הרעה, למחרת הוא יושב ויאכל רוגלח, אז אני אגיד לו, כן, אתה כמו הנחש, הנחש עפר לחמו. אכלת עכשיו, במקום רוגלח, אכלת עפר. בטח שהוא עובר על חמץ. זה לא יעזור לנו. הוא יוכל, כן. הוא יוכל, ברור שהוא יוכל. הרי למה אנחנו עושים את הבדיקה? החשש הוא שהוא יבוא לאכול. בשביל זה אנחנו צריכים לבדוק. אז מה זה יעזור? שהוא יעשה ביטול, הוא יגיד כל חמץ שיש ברשותי, אז יהיה כמו עפר, ולמחרת הוא יושב ולאכול, לאכול, יאכל עפר. יוכל לבוא אליי ויגיד זה עפר. אתה אבל לא כל אחד בודק את המקום שהוא גר, שהוא יודע הוא גר בצורה תקופה של תקופה. אז באמת, כל אחד צריך לבדוק את המקום שהוא גר. אבל אנחנו פה מסתפקים, מה הדין כשיש מזכיר וסוחר? המזכיר אומר, אתה צריך לבדוק. הסוחר אומר, אתה צריך לבדוק. שיהיה קריאה. ומי יחל לחוות הבדיקה? מי גר בבית? מצוין, אז זה צעד אחד. אבל אנחנו מדברים, כשבליל י"ד, בזמן צאת הכוכבים, כבר זמן התחלת הבדיקה, בעל הדירה היה צריך לבדוק, בעשר בלילה הוא מצא מישהו, מצא קורבן, מצא על מי להפיל את התיק, בקיצור. אמר לו, אתה הולך לגור שם, נכון? אתה גם כן תבדוק. אמר לו, אני צריך לבדוק את החמץ שלך? זה חמץ שלך, זה לא חמץ שלי. תבדוק אתה. אמר לו, לא, למה אני הולך לגור שם? אתה הולך לגור שם. דין ודברים, באו לרב נחמן בן יצחק. רב נחמן ניסה להביא להם ראיה ממזוזה. אמרנו, זה לא דומה למזוזה. כלומר שמזוזה, ברור שזה חובה של הסוחר. במזוזה זה ברור שזה חובה של הסוחר. זה לא חובה של המזכיר. אבל בחמץ... כי היא מגינה עליו. כי היא מגינה על הסוחר. גם וגם. גם בגלל ביאתך וגם בגלל שהיא משמרתו. מה שהיא אומר, שמזוזה זה חובת הדר, לפי שהיא משמרתו. היא משמרת אותו. מזוזה שומרת על האדם. ואם הוא עושה דבר, הוא מוציא למזוזה?
ומי שסוחר בית ועוזב, סוחר את הבית ועוזב את הבית, אז הגמרא בבבא מציעא אומרת שאסור להוציא את המזוזות, ומעשה באדם שהוציא, שנטל את המזוזות וקבר את בניו. רק לגוי, רק אם יודע שהוא מזכיר לגוי סוחר. רק אם זה גוי אבל שם, כן, בואו. מי שמזכיר לגוי חייב להוציא את המזוזה? אסור לו להזכיר לגוי. לא, עכשיו בן אדם שיש לו מחסניה. לא יודע, באים יהודים, גויים. המזכיר בית לחברו, בקוף בית עמוד א', המזכיר בית לחברו. על הסוחר לעשות לו מזוזה. וכשהוא יוצא, לא ייתן לה בידו. ומן אחרים נוטלה בידו ויוצא. ומעשה באחד שנטלה בידו ויצא, וקבר אשתו ושני בניו. לא רק את הבנים שלו. אז מה עושים? אז אני שמעתי לפני הרבה שנים ברב עובדיה, שיהיה, הוא אמר שלפעמים בן אדם קנה מזוזות מהודעות. מזוזות יקרות. עכשיו הוא עוזב את, עוזב את הבית. הוא רוצה את המזוזות שלו. אני קניתי מזוזות יקרות. אם בעל הדירה מוכן לשלם לי, בבקשה. אבל אם בעל הדירה יגיד לי, נראה אותך גבר, תיקח את הזה. אתה לא תיקח, אני יודע שאתה לא תיקח. אתה מפחד. אני לא משלם לך. טוב, למה שאני אשכח? יש לי פה, אתה קנית מזוזות מודעות, כל מזוזה תעלה לי 250 שקל. יש פה אדמון עם 8 פתחים. לא רוצה. אתה תשאיר אותם על אבך ועל חמתך. ואתה תראה שאתה תשאיר אותם. אז מה נעשה? אז הרב עובדיה אמר שישים מזוזות פשוטות. תיקח מזוזה כשרה. אין עניין לשים דווקא מזוזה מהודרת. תתנהל לפניו במצוות שאתה תעשה את המזוזה. אבל לא הוא. אז הוא אומר ככה, הוא אומר, ככה הוא אמר, שיקח את המזוזה, שיקח מזוזה ביד, ויבוא לבית של המזוזה, אומר שיוציא, לפני שהמזיקים ייכנסו, תכניס את המזוזה החדשה. ככה תעשה מיד החלפות. ואז תשים את המזוזה הכשרה. באמת, זה קלב. קלב או את הבית? בתי מדרשות לא צריכים מזוזות. מה? קלף. קלף, קלף, קלף. קלף. בכל אופן את זה אפשר לעשות. ככה אפשר לעשות. זה מיד בין השמשות. אני יכול לחובה בזה. סוחר? סוחר. החובה לזה, אין סוחר. עושה לפי בית, אני רוצה לזכור את המשושים, אין דבר כך. אין לי סוחר. אני צריך לשים מזוזות או לא צריך לרגע? לא. לא צריך? מזוזה זה חובה של אדם. בניתי בית, אף אחד עוד לא גר שם. אני לא צריך לשים שם מזוזה. יבוא לשם הבן אדם, אני לא, אתה רוצה לגור שם? בכלל, תשים מזוזה. אז אתה אומר, מי שמזכיר צריך לשים. הסוחר, הסוחר. הסוחר צריך לשים לזה. כשהוא משלם את הכסף, בנוסף צריך לשים לזה מזוזה. כן? מה? לא מספיק שהוא משלם גם את הכסף עבור סחירות, צריך גם לשים. אז הסוחר יכול להגיד לבעל הדירה. תשמע, אני רוצה לשים מזוזות. הוא לא חייב לשמוע עליו. יכול לשים לו, יגיד לו, זה החובה שלך. אתה יכול לשים לפני שהוא יקח מזוזות שיהיה לו? תנאי לא ישלם אסור לך. אסור, זהו. אפילו בתנאי. אסור, אז הוא יכול לעשות תנאי. הוא יגיד לו, שמע, אני קונה מזוזות מודרות, שלם לי עליהם. ואם הוא לא רוצה לשמוע, אז כן עושה ככה. שישים מזוזה שהיא פחות מהודרת. בדרך כלל אצל סופרים שמזמינים מהם מזוזות, נותנים להם מזוזות לבדיקה. אז מצוי שיש לו, בא מי שאומר לו, יש לי מזוזה, תבדוק לי אם היא טובה או לא. לא, לא מזוזה כשרה. אבל אני רוצה מהודרת. זה לא מהודר, זה קשר. אז תכתוב לי מהודר, אז הוא משאיר לו, שם את המזוזה, מה אני אעשה עם זה? אין לו מה לעשות עם זה. או בגניזה או סתם, יהיה מונח. אז יכול לעשות עם זה גמח. יש כאלה אנשים שנתקעים בלי מזוזה. אבל עדיף מזוזה כשרה מאשר בכלל לא מזוזה. לא, עוד יש הראשון לא? לא, אני יודע אבל שהוא הולך לגור שם יותר, אז הוא חייב. אם הוא רשום שם? כן. אז הוא יכול לשים שעוד עושה עם זה גמח. או שיעשה עם זה גמח למי שצריך לעבור דירה וצריך לשים שם מזוזות כשרות ולא מהודרות. מה מהדר את המזוזה? מה מהדר? מה עושה את המזוזה? מהדר במהודר. דיום הוא בא מבדר, סליחה. הכתב. זה גמרא אומרת. תביא לי גמרא בסדר, שמעתו.
כן? אני אבדוק בתח המץ. אז מה זה מולה, לא? בספר תורה נאה, הגמרא אומרת, ספר תורה נאה וכתוב בו לשמור, בדיו נאה, בקולמוס נאה, בלבלר אומן, וכורחו בשיראים נאים. זאת אומרת, ספר תורה, ספר תורה נאה, מה, איך ספר תורה נאה? כי הגמרא אומרת, זה אליג והנבאו, והנבאו מלשון נוי. תתנאה לפניו במצוות, שיהיה נאה. איך עושים ספר תורה יפה? אז שיהיה כתוב בו לשמו, בדיו נאה, שיהיה דיו טוב. יש גם סוגים בדיו? בקולמוס נאה, בלבלר אומן, שיהיה סופר מומחה, סופר טוב. וכורחו בשיראים נאים, זאת אומרת שיעשה בית יפה לספר תורה. ספר טוב זה כאילו לא יש שמיים, לא? זה א', זה לא צריך להגיד, זה לא מצד הידור. יש הידור. הידור זה שיהיה כתב יפה. אבל סופר ירא שמיים זה לא הידור, זה... תרומה. אם לא, זה לא שווה כלום. יש סופרים שלא יודעים א' ב' של הלכות. שלא יודעים א' ב' של הלכות. כותבים, מתהדרים שהם כותבים ספר תורה כל שנה, ו... מסופקני עם הבחורות שלהם שם על הבטלה. חג תוכות, נכון? חג תוכות. סיפור ידוע. סיפור ידוע. נחזור את זה למי שלא שמע. היה יהודי אחד, שזקנו יורד על פי מידותיו, והוא התהדר שהוא כותב ספר תורה כל שנה. הוא אומר, אני כותב ספר תורה כל שנה. אבל אני לא כותב מזוזות. למה? כי במזוזות יש בעיה של כסדרן, כתוב, והיו הדברים האלה, והיו, בהווייתן יהיו. זאת אומרת, אתה כותב, שמה ישראל. כתבת שתי מילים. אחרי שכתבת את השתי מילים, אתה רואה פתאום יש לך טעות בשין, אסור לך לתקן את השין. או שתמחק עד הסוף. תמחק מההתחלה, ואז תתקן. אם הוכתבת על מזוזות ביתך ובשעריך. פתאום, אתה רואה שלמעלה בעין שמה, בשמה, יש שם איזה תיקון, אין מה לעשות עם זה. עכשיו כבר למחוק, גם לא יכול, בגלל שיש פה שמות הקודש באמצע. אסור למחוק שם השם. צריך לגנות ולשים בגניזה. הוא יכול לתקן גם כן, ואתה לא תרגיש. וזה יראת שמיים. זה אם הוא ירא שמיים, אז הוא לא יתקן את זה. אבל אם הוא לא ירא שמיים, הוא יגיד מה, אני עבדתי על המזוזה הזאת שעתיים, מה, לא חרם? עוד מעט מתקרב עם כיפור, אנחנו בין ככה, אז הנה, שם בגדנו, טוב. נוסיף גם את זה. זה יהיה לשמיים. אז בקיצור, הבן אדם הזה אמר, כן, אני... זה עדך, אתה אומר, ברגע שתבואים, אין לתקן. אין לתקן. גם תפילין וגם מזוזה. בתפילין ובמזוזה. גם תפילין ומזוזה אותו דבר. תפילין ומזוזה אותו דבר. כי בשניהם אנחנו, כשניהם אנחנו כתוב קריאת שמע, ובשניהם כתוב היו הדברים, והיו בהווייתן יהיו. זאת אומרת, צריך לכתוב לפי סדר, ואסור לתקן אחורנית. אלא אם כן, זה טעות שהיא לא משנה את צורת האות. אם זה למשל דיבוק קל בין אות לאות, שהאות ניכרת, זה לא פסול שפוסל את האות. טוב, בשביל זה יש הלכות. כל אות יש הלכות, סימן למדבט, כל אות בצורתה שתהיה, אבל... בלי ש... אם זה טעות שפוסלת, הוא לא יכול לתקן אחרונית. חסר לו מילה למשל, טעה במשהו, הוא לא יכול לתקן. בספר תורה כן, בספר תורה הרדב"ז כותב, גם בספר תורה כתוב היו הדברים, כפרשת שמע, לא זה פרשת השבוע. אז הרדב"ז אומר שזה דבר שאין הציבור יכול לעמוד בו. הוא לא יכול, אין, הוא ימחק אחרונית את כל הספר. אי אפשר לעשות כזה דבר. מה עם כל שמות הקודש? אתה גורם שיהיה גניזה. אסור סתם להרבות שיהיה גניזה. גם סופר שהוא מתחיל להתאמן, שלא יתחיל להתאמן על מזוזות. למה? הוא יתחיל להתאמן על מזוזות, יהיה לו טעויות בשמות הקודש, וזה יגרם סתם שמות הקודש ילכו לגניזה.
תתאמן על סתם אותיות, תתאמן על מגילת אסתר, אבל לא על מזוזות, לא על תפילין. אז הבן אדם הזה בקיצור אמר, כן, אני כותב רק ספרי תורה, ספרי תורה אין בעיה של כסדרן. אז שאל אותו מישהו, מה עם חקתוכות? מה עם חקתוכות? חקתוכות. הרי התורה אמרה, וכתבתם, אתה צריך שהאות תהיה כתובה. אבל לא יצויר, אתה כתבת, נגיד, רצית לכתוב אות, אות תף, אות רש, רצית לכתוב אות רש, יצא לך חף סופית. אתה לקחת סכין, חיכית שהדיו קצת התייבש, לקחת סכין, גירדת, הנה יש לך רש יפה. אתה כתבת, לא על ידי כתיבה, על ידי חקיקה, אתה חקקת פה, גירדת, ואז יצא לך אות. או למשל, הוא עשה, רצה לכתוב סמך, עשה, במקום לעשות עגול, הוא עשה אותה מרובע. אז אמר, מה הבעיה? אני אגרד פה בצורה עגולה, ויהיה לי סמך. זה פסול מהתורה, לא מדי רבנן. כי הכתיבה פה היא לא נעשתה על ידי כתיבה, היא נעשתה על ידי גירוד. התורה אמרה, הוא כתבתם, אתה צריך לכתוב. אז אותו אחד אומר לו, רגע, אבל מה עם חקתוכות? הוא אומר לו, מה זה חקתוכות? טיפש הזה לא יודע מה זה חקתוכות. חקתוכות זה פסול דאורייתא. אתה כותב כל שנה ספר תורה, אלפי אנשים יברכו על הספר תורה הזה, גם בראש השנה, גם בכיפור, האנשים האלה בכלל לא ידעו שהם מברכים על ספר תורה פסול. אז לקחת ספר תורה מאדם שיודע הלכה, או לקחת מזוזה ממישהו שיודע הלכה, שיש לו יראת שמיים, זה לא הידור, זה א' ב'. כי אם לא, אז יכול להיות שהתפילין פסולות, הכתב יפה, ואתה לא יודע שאתה מניח ספר תורה, שאתה מניח תפילין פסולות. אותו סופר שכותב את הספר תורה, צריכים להסמיך אותו, לא? כל אחד שיש לו קור...